הלכנו לבדוק איך מתנהל מאחורי הקלעים השלב המלוכלך של מערכת הבחירות. חגית, תגידי לדורון שיכנס אליי. אתה גנוב, אני פה. אז ככה, שבוע אחרון לבחירות, כל המשרד בתכונה גדולה, כולם במתח, אף אחד לא יודע מי יזכה, כולם רוצים לדעת. הרמתי פה שעון שסופר אחורה. אז שסוגרים את הקלפיות. וזה למטה, סופר אחורה עד ארבע, שאני הולך הביתה. יש לי פסיכולוג היום. אין לו פסיכולוג. יש לי. אתה משקר, אתה רק רוצה ללכת הביתה. יש לי פסיכולוג. אין לו פסיכולוג והוא משקר. מה, יש לי ועוד איך פסיכולוג. אז תגיד לו שאתה משקר, דבר איתו על זה שאתה משקר. עם מי? בבקשה. יאללה, תתחילו לעבוד, עוד שבוע בחירות, שחקים לי אותה. אז כך, אנחנו נמצאים בשבוע האחרון, ובשבוע האחרון מורידים את הכפפות ומתחילים לטנף על המתחרים שלך. בלי בושה. קמפיין נגטיבי. בדיוק, כמו שעשינו ליאיר בשביל כחלון. אמרנו על יאיר שהוא גם מדגינה. עכשיו זה מעליב אותו, כי הוא נמוך. מאוד, זה מאוד מעליב. אבל זה גם יכול לעבוד נגדך. כי גם עד שרואה את זה יכול להגיד, וואלה, אולי אני אצביע ליאיר. זה פוליטיקאי שמדבר אליי בגובה העיניים. זה קצת שטויות מה שאתה מדבר, כי כל הרעיון בגמדות זה שהם נמוכים, והם לא מגיעים למסך, הוא לא רואה את המסך. בסדר, ואם הוא עומד על שרפרף, ואם הוא רוצה על הידיים, הוא יראה מול המסך. למה שהוא ירצה על הידיים? זה בן אדם מבוגר, הוא רק גמד, הוא לא תינוק. בא לו היום להתפנק, רוצה על הידיים. אתה בא לך להתפנק, אתה רוצה על הידיים לפעמים? למה שאני ארצה על הידיים? מה, אני גמד? בבקשה, הנה, אתה מוכיח את הטענות של עצמך. איזה שטויות. בסדר, דורון, תעשה לי טובה. טוב, הנה. ציפי לבני, למשל. ציפי לבני. זה דבר שאני מאוד אוהב, עשינו שהיא עשויה מקרטון. כשאתה תהיה בקלפי, אתה לא תיקח את לבני, כי המקושר לך בתת מודע שלבני זה קרטון. ואתה לא רוצה ראש ממשלה שכל רטיבות הכי קלה מתפורר לו. יש גם את זה. וזה הכי יפה. זה מוריד חצי מנדט, רק אתה מסתכל על זה. למה? כי אף אחד לא רוצה להצביע לך תולה. אני רק מחכה שדורון יגיע ונתחיל. אני פה. הדבר הכי חשוב בקמפיין נגטיבי זה למצוא את הנקודות תורפה של היריב. אם למשל דורון, סתם אני אומר, היה יריב שלי, אז הייתי אומר עליו שהוא עצלן, שהוא לא אוהב לעבוד, הוא לא בא לעבודה, ושהוא לא הטוש הכי זוהר בקלמר. למשל, נניח. ושלא סתם שלוש נשים עזבו אותו, כי הוא משעמם. שיהיה עדיף לך לשבת בתחנת אוטובוס בקצרין, מאשר להעביר איתו לילה. אוקיי. ושהוא גם לא הבן אדם הכי לארג' בעולם. הוא יעדיף לא לחרבן כדי לא לאכול עוד פעם. טוב, בסדר. הבנו, אתה לא צריך לשבת על זה עכשיו, שלוש נשים. אני רק נותן דוגמאות, אתה לא צריך להעליב מכל דבר. לא, אבל הדוגמאות מעליבות, אז לא צריך. לא, אין דבר כזה. אתה בוחר להעליב, אי אפשר להעליב מישהו, אלא אם כן הוא בוחר להעליב. לא, מישהו יכול לבחור להעליב, וזה מה שאתה עושה, אתה בוחר להעליב. תגיד לי מה שאתה רוצה, אני רק יוכיח לך שאני לא נעלב. מה שאני רוצה? מה שאתה רוצה. אתה היום פחות חד משהיית לפני 20 שנה. אני לא נעלב, יא בן של זונה, אני פחות חד. אני אחרי בקבוק וויסקי על קרוסל, אני יותר חד ממך, יא אפס אחד, תתבייש לך. אתה מהראש הלא חד הזה, אתה מתפרנס כבר 30 שנה, יא טפיל. רק תראה איך אתה בוחר להיעלב. רק תראה שאתה מפוטר, והשותפות הזאת נגמרה, דורון. מה? נגמר הסיפור שלך. מה? חשיכת אפס אחד, אני אראה לך מה. חכה שנייה, בשע. מה קרה לך? בוא... קח את כל התמונות שלך, ואת כל השקרים שלך, ותעוף מהמשרד הזה, בבקשה. והנה אני גם פותר לך את הפאזל, 1,000 חלקים שאתה עובד עליו שנתיים. הופה, ראש של דולפין. הופה, לולב של דקל. זה מספיק חד בשבילך, יא חתיכת אפס, כפוי טובה שכמוך. בשע, זה לא יכול להיגמר ככה. אתה צודק. רויטל, תשיגי לי את מס הכנסה, אני רוצה לדווח על בן אדם שרשם את הבית שלו כפנסיון כלבים. אתה היום במעצר הלילה, נשבע לך על המצפון שלי. תרגע שנייה, בוא נ... תרגע, הוא אומר לי, תרגע. מה קרה? היי! מה קרה, בז'ה? היד של הלב, היד של הלב, דורון! בז'ה? פים, אני לא מרגיש טוב. רויטל! אני לא מרגיש טוב. תביא לי אמבולנס! ושאני לא מרגיש כבר 24! בז'ה, אני אעשה לך לשמה מפה לפה, בוא. עזוב, אכלתי טונה. בוא נרד מזה. דורון, הנה הרגע שחיכית לו, יא נבלה. זה לא נכון, בז'ה! דורון! מה? בז'ה! דורון, תקשיבי טוב. אני נשמע באלוהים שאם אני יוצא מזה. כן. אני לוקח את כל הכסף שחסכתי כל החיים שלי, ואני קונה מרצדס חדש. בז'ה, אם אתה יוצא מזה, אני קונה לך את המרצדס, אני! נשבע לך בעיקר לי, אני קונה לך מרצדס אם אתה יוצא מזה. מרגיש קצת יותר טוב עכשיו. מה זה? לא, נראה לי שעבר לי. כן, בוא... אני מרגיש יותר טוב, כן. בוא ניגש לסוכנות שתקנה לי. לא, בוא נחכה שנייה, אולי המצב שלך יידרדר, בוא לא נהיה... לא, זה לא יידרדר, אני עבר לי, זה עבר לי לגמרי. לא בטוח, לפעמים קורה שפתאום בום, נופלים אחרי דקה בדלת. זה היה סתם התכווצות כנראה. לך תדע מה. בוא, דורון, בוא. אה? בוא. איה! דורון, תחת. היד של הלב, הדבקת אותי, נראה.
תפסיק עם ההצגות, דורון, בוא. זה זבל. בוא, אתה נוהג. אבל לא את הדגם היקר, בז'ה.